הסרטון הזה פונה לכל מי שרוצה להתחיל לעשות יוטיוב לילדים. תשמעו, אתם יכולים לשלם למישהו כל חודש כדי שהוא ינהל לכם את היוטיוב, או שאתם יכולים ללמוד איך עושים את זה נכון, ולחסוך לעצמכם את כל הכסף הזה. הרי לא משנה אם תיקחו איש שיתפעל לכם את היוטיוב, אם אתם לא תהיו אלו שמבינים ביוטיוב, תצטלמו, תצלמו, תביימו, תערכו ותבינו מה זה יוטיוב, אני בספק שכסף יוכל לפתור לכם את זה. ואם הוא יצליח לפתור לכם את זה, כנראה שתצטרכו לשלם המון כסף כל חודש. אבל מה יקרה ביום שלא יהיה לכם לשלם כסף? תהיו תלויים במישהו חיצוני, וכל מה שהשקעתם עד אותו רגע פשוט ילך לטמיון. יוטיוב זה עבודה. אי אפשר לעשות יוטיוב ולהפסיק, זה לא משהו חד פעמי. זה משהו שדורש השקעה ותחזוקה לאורך זמן. ולכן, אם אתם תעשו את זה, אתם גם יכולים להרוויח מזה לאורך זמן. אם אתם רוצים לדעת איך אני עושה יוטיוב ואיך הגעתי ל-113,000 מנויים ביוטיוב, הצטרפו לקורס הדיגיטלי שלי של נופיקי, איך לעשות יוטיוב לילדים.